ג'וני! הנה צ'יקו, בוקר טוב צ'יקו, התעוררת? איזה חמוד אתה צ'יקו, מנהיג החתולים. החתולים פה עושים כבוד לצ'יקו, זה המנהיג שלהם, והם עושים לו כבוד. רונה מחמודה, 1200 סרטונים, עשרות אלפי דולרים מוצאים במהלך השנים לצלם תוכן חשוב, והישראלים רואים את האח הגדול, שמים עליי. אני יכול להגיד דבר אחד, אלה החתולים עושים לי כבוד, הם מקבלים אוכל ממני ותראו איך הם אוהבים אותי. הם כמו הקדוש ברוך הוא, הם 100% שעוד הישראלית, אפילו לא אחוז. זה ג'וני וקוני! תראו איך אני יכול לעמוד עם הריות, אוהבים אותי. ישראלים, אירועים הכי גדול. עד מתי תקשורת הישראלית אדם שמשפיע לא פחות לא עושה משפחות, אני מאמין שאני משפיע יותר מגיע, אני יודע את זה. I've got nowhere.